יאללה, תספרו לנו מה קורה, איפה אתם? מה אנחנו עושים, ציון? מה? אנחנו נוסעים? כן. לאן? אוישי. לאן? למעלה, אוישי. יאללה. יאללה, לנסוע. למי יש... זהו, סיימנו? לאן הגענו? איפה אנחנו? הגענו לירושלים? אני אלך. יאללה, תיסע עכשיו אתה. אנא. ציון, מאיפה זה? ציון, תראה לי את זה. זה מהרצפה? כן. לא, אי אפשר לאכול את זה. כן. לא. לא, אי אפשר לאכול את זה.